השעה היא 5:30 בבוקר. אני הולך לסאונה קוריאני.너희들이 나와 함께 3년 동안 있을 때는 내가 육신에 머물이 보이시니까 어떻게 했느냐. 내가 안 보이면 너희들이 찾아다녔지 않냐. 네, 도움을 주지 못해요. 부활처럼 보임을 받았다고 하는 고독 속의 몸부림처럼 십자가에 처형된 젊은이를 내가 왜 믿어요? זה הספה. אני מקווה שאין אנשים, כי אם יש אפילו אדם אחד, אני לא יכול לצלם. אנחנו בקומה זוגית, אז כאן. המעלית הזאת למספרים מזוגיים. אני רואה שזה ריק. אז פה זה המקום שאפשר להניח את הבגדים. אפשר לנעול את זה. לשים את זה ככה ביד. לפי שאתם רואים אין כאן אף אחד, כי זה רק 5:30 בבוקר. אז יש סיכוי שאני אוכל לצלם. אני בדרך כלל מביא סבון, שמפו, מרכך ומברשת שיניים. אז פה זה החלק של המקלחות. זה אמבט מים קרה, ובואו נצא באונסן. זה באמת מזכיר לי את ביתן. אתה פשוט תובל את הגוף, נכנס לכאן ונח. וזה האונסן. זה נמצא בחוץ. אוקיי, בוא נלך עכשיו למקלחת הקרה. זה קור.
25 מעלות זה לא טמפרטורה כזאת, כזאת יקרה. אוקיי. כאן זה כיסאות לבורות מסאז'. אז פשוט ניתן לשבת. קצת כואב. השעה היא 6 ואף אחד לא קם. אין פה אף אחד. אגב, מישהו שאף פעם לא ראה את זה, זה המיטה לשפשוף הגוף. אז אתם פשוט נשכבים כאן, ויש אדם שתפקידו לשפשף את גופכם, וזה המחירים. והראיתי לכם פחות או יותר מסוים שאני לא הייתי לעשות בוגדים. אז מקווה שנהנתם, שראיתם, אז ביי לבינתיים.